ארוחת בוקר לפנינו, ממש עוד מעט אנחנו... אבל לפני, כבר יצחק טסלר ממעריב כאן איתנו, שלום לך. בוקר אור. עם כמה אנקדוטות מעניינות מהעולם החרדי-דתי. כן, איך אתם צורכים את החדשות שלכם? בדרך כלל... ללא הפסקה. כל היום, אתה יודע. לא, אבל אינטרנט, עיתונים... גם וגם. מתבוננים בתוכנית שלנו ויודעים מה קורה בעולם. יפה, אבל אני חושב שלא יצא לכם להתקשר למספר טלפון ולשמוע חדשות. זה לא. יפה. החרדים ככה היום מתעדכנים בחדשות. קוראים לזה קווי נייס, נייס ביידיש חדשות. נייס. זה פשוט, כי אתה יודע, אסור טלוויזיה ואסור אינטרנט. ואסור רדיו. ויש עיתונים חרדים, אבל עיתונים חרדים יוצאים בבוקר, וגם כשהם יוצאים הם לא מעודכנים. עם החדשות של שבוע שעבר. במקרה הטוב. וגם לא מגלים להם את הכל, ולכן יש היום 8 קווי טלפון שחרדים מתקשרים אליהם, ויכולים להתעדכן בחדשות. חדשות מצונזרות, בטח לא דברים לא יפים, אונס וזה. לא, הדברים כאלה לא מדברים, אבל יותר מידע מאשר יש. אולי נשמע קטע קצר. למה לא? יו. קדימה. ברוכים הבאים לפורטל הקולי של חדשות 24. מבזקי חדשות באווירה חרדית 24 שעות ביממה. חדשות 24, ערב טוב השעה 8:30. בעקבות הסערה סביב דבריו של יועצו הבכיר של שר האוצר, הדוקטור אבי שמחון, שאמר כי על אנשי הציבור לקרוא לציבור החרדי להפחית את שיעור הילודה, הוא האשים את הציבור החרדי ואמר: זה חסר אחריות, אתם עושים רע לילדים שלכם ולחברה שלכם. מתפללי בית הכנסת הגדול בפתח תקווה הזדעזעו למראה ההשחתה שהתגלתה הבוקר בבית הכנסת. יוני קמפינסקי מערוץ 7 מביא לנו קולות מהשטח. הזכיר קצת את נתן זהבי, לא? לא, זה א' חדשות מאוד ספציפיות, וב' זה קצת קריאה למלחמה, נתן זהבי ליד זה רגוע, זה חבר'ה. יש שם אקשן מטורף, הם עולים מראש, מתחילים עם הקול הכי גבוה, ומאז עוד יותר. זה יפה, ככה צריך. וזה חי וזה דינמי. 8 קווים לא ישרדו לאורך זמן, זה לא כלכלי. ממה הם מתפרנסים באמת? בעצם החיוג עצמו, הם מקבלים נתח מה... ודאי. כן, יש פרסומות, לא פרסומות, אבל הם מקבלים מהחברות הסלולריות נתח מתוך הרווחים. זה כבר להיט בעולם החרדי? לגמרי. הצרה הכי גדולה זה שאנחנו, העיתונאים הדתיים, יש לנו בעיה. מתקשרים אלינו בשעות לא, שעות 12 בלילה, תעלה לשידור, אין לך מושג כבר מי מתקשר, אבל אתה מדבר כי הם גם עוזרים לנו ונותנים לנו דיווחים אונליין על מה שקורה ברמה של... הם גם מקור. המקור נפלא, המקור מדויק הרבה יותר מאשר כלי תקשורת אחרים. קווי נייס אמרת? קווי נייס. וזה באישור הרבנים? לא. מה פתאום? הרבנים מנסים להילחם בזה. למה? כי זה פוגע בעיתונים שלהם, של החצרות? גם וגם בגלל שאנשים אוהבים שליטה. בעיתונים החרדים יש ועדה מיוחדת של רבנים שבודקת כל יום כל מה שנכתב, מילה ומילה. אז החדשות ממש טריות שם. יודעת, אם אתה יודע, הצנזורה היא הרבה יותר קפדנית מהצנזורה הצבאית, זה מטורף. לגמרי, ולכן הרבנים נגד, אבל לא כל כך עוזר להם. טוב, מה עוד הבאת לנו?